דני אבדיה בראש של וויזארדס עם הפסד רביעי ברציפות, הפעם לשיקגו, הפסד שביעי בשמונת המשחקים האחרונים שלהם, כשדני במשחק הזה קולע 4-8 מהשדה, 10 נקודות, מוריד 5 ריבאונדים, מוסר 6 אסיסטים ללא איבוד כדור, שזה יפה מאוד, ומשווה שיא קריירה עם 4 חטיפות. אבל אם צריך להסתכל גם על הדאונסייד מה שנקרא, דני במשחק הזה היה פחות אקטיבי, למרות שהוא היה מאוד מאוד אקטיבי בחלק ההגנתי. אנחנו תכף נראה את זה בווידאו ונראה כמה ההשפעה שלו בחלק ההגנתי הייתה משמעותית, ונתוני ההגנה המילים יעלו לאינסטגרם. אז במשחק הזה מעבר לדני, קוזמה עם 21, פורזינגיס עם 8-17, אבל 0-6 מחוץ לקשת, הלך הרבה פעמים לקו העונשין. הוא עושה הרבה פעמים גם במשחקים שהוא פחות טוב את הנקודות שלו מהקו, הוא יודע לשחות את העבירות, הוא עושה את זה בצורה טובה מאוד השנה, אבל הרבה פעמים הוא מכריח, הרבה פעמים הוא ממש מכריח את הזריקות שלו. קיספרט ממשיך להיות יציב מבחינת הכלייה, מונטה מוריס היה סולידי, 7-13, אבל הבעיה של הוויזרדס במשחק הזה הייתה א', איבודי הכדור, וב', שוב ושוב, האחוזים של הקבוצה מ-3, הפעם דני לקח זריקה אחת והחטיא אותה, הייתה לו עוד זריקה שהוא הכניס אבל היא נפסלה, אתם תראו את זה תכף בווידאו בגלל עבירה מוקדמת שהייתה על פורזינגיס, אבל 29% מחוץ לקשת, הרבה זריקות שהולכות החוצה, ובמשחקים האחרונים הם מאוד מאוד מתקשים מהטווח הזה. הפעם אפילו לא היה את ברדלי ביל להאשים, אז יאללה בואו נקפוץ לווידאו כי יש לנו באמת הרבה מאוד וידאו היום. אז במשחק היום נהדר ברדלי ביל כשהוא הולך להיעדר לפחות מעוד שני משחקים בהמשך. הוויזרדס פתחו עם מוריס, קיספר, דני, קוזמה ופורזינגיס בחמישייה. וחברים, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק ל-100,000 עוקבים. אני אשמח אם תוכלו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן, ואם אתם רוצים מעקב אחרי כל משחק ומשחק של דני בקריירת ה-NBA שלו, ועוד תוכן נוסף על NBA בחדר ההלבשה שלנו. מדבר גם על שאר הקבוצות ב-NBA בהרחבה. כבר בדקה הראשונה פטריק וויליאמס ניסה לקחת את דני לכיוון הצבע. דני עם הגנה טובה פה וקונטסט טוב, גורם לו להחטיא את הזריקה הזאת, כשדקה עוברת והוא מוצא את קיספרט שחותך יפה בכיוון הסל ומשאיר כאן את הלאה, נותן לדני את האסיסט הראשון שלו במשחק. התקפה לאחר מכן הוא מוריד את הריבאונד הראשון שלו אחרי ההחטאה של ווצ'ביץ'. התקפה לאחר מכן הוא חודר ימינה ועושה יופי של הטיה בשביל לזרוק אותו ולשים שתי נקודות קלות. עכשיו זה משהו שאני דיברתי עליו במעקביות קודמות, שימו לב כאן למרחק של דני מהסל ואיך הוא מקובץ ברגע שהוא עושה את הפאמפק. עכשיו הפאמפק הזה זה משהו שהוא עושה הרבה, לפעמים באפקטיביות, לפעמים לא, הרבה פעמים גם חוסמים אותו בגלל שהוא מתכווץ ככה, והוא לא מנצל בעצם את הסייז שלו. עכשיו שימו לב, ברגע שהוא הולך אל הרגל ציר ובעצם מסתובב לצד השני, תראו איך קודם כל הזריקה שלו מגיעה מהרבה יותר גבוה. צריך לזכור שהוא 2.6, יש לו גודל שיש לסנטרים גם בליגה הזאת. זריקה היא מקרוב יותר והיא באיכות הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר קשה לחסום אותה, ואני דיברתי בדיוק על הרגל ציר הזאת גם בפעמים קודמות ומעקביות קודמות, ואני כל כך אהבתי לראות שהוא עשה את זה. הבעיה היא שאחרי שהוא עשה את זה הוא לא נגע בכדור 4.5 דקות בחלק ההתקפי, וכשהוא נגע הוא לקח זריקה ל3 כאן שהלכה קצר ממסירה של פורזינגיס, בחלק ההגנתי כאן הוא שומר על זק לוין והכדור הזה הולך החוצה ורץ מתפרצת, שהרבה פעמים אולי בתקופות קודמות הוא היה מנסה למסור ממנה, אבל כאן הוא הולך עד הסוף, אמנם הולך קצת ראש בקיר, אבל סוחט את העבירה, הולך פיזי חזק, וב-NBA ראינו כבר אין ספור פעמים שכשאתה הולך חזק לכיוון הסל, גם אם אין עבירה, הרבה פעמים ישרקו לך רק על זה שהמהלך עצמו נראה פיזי. הכדור הראשון צולל פנימה, והזריקה השנייה יוצאת החוצה, ומהלך לאחר מכן הוא יורד לספסל. הוא חוזר 7.5 שניות לסיום הרבע הראשון בשביל מהלך הגנתי, ועושה בדיוק את המהלך ההגנתי שהקבוצה רצתה כאן עם דמר דה רוזן, שדוקח את הזריקה חצי מרחק, הכדור הזה הולך קצר והחוצה. דקה וחצי בתוך הרבע השני הוא מקבל כדור ממוריס ומנסה לחדור כאן לכיוון הסל, אבל מתחרט בשנייה האחרונה. בחלק ההגנתי אחרי ההחטאה השלושה של מוריס הוא נשאר ערני, חוטף כאן כדור במעבר למסירה של דמר דה רוזן ומסיים אנד וואן על דרמונד, מכניס אותו לבעיית עבירות. דרמונד בכלליות היה כל המשחק בבעיית עבירות, ומשלים פה מהלך של חטיפה ושלוש נקודות, כשגם יכולנו לשמוע אותו ברגע שהוא עשה את האנד וואן צועק. בהמשך דוגמה קלאסית למה שנקרא כפיית איבוד כדור על השחקן היריב, מה שאתם רואים הרבה פעמים בנתוני ההגנה שלאו דווקא נרשם בתור אסיסט. כאן בהמשך הוא נותן כדור לפורזינגיס שמוצא את קיספרט לשלשה הראשונה של הוויזרדס במשחק באמצע הרבע השני. כאן הריבאונד השני שלו במשחק אחרי בלאגן קצת מתחת לסלים, שהתקפה לאחר מכן מונטה מוריס מוצא אותו בפינה, הוא חודר כאן לכיוון המרכז חזק וסוחט כאן עבירה מפטריק וויליאמס. בהמשך בהתקפת מעבר ראינו פה מצב של 4-2, קיספרט לדני, דני לקוזמה שמחטיא את הלאפ ומפספס את האסיסט של דני. דני גם מנסה לתקן שם ורושם לעצמו עוד החטאה וריבאונד, אבל אז תראו את המהלך הזה, המהלך של המשחק, אלכס קרוסו עם אסיסט גאוני בין הרגליים של דני שלא מבין מאיפה זה בא לו, ופטריק וויליאמס מסיים עם הדנק מתחת לסל. ביצוע נהדר של קרוסו שבהמשך בזריקת עונשין דני אומר לו תחייך אתה נכנס למעקבדיה, היה מבסוט ואנחנו אוהבים את קרוסו, הוא באמת בסדר. בהמשך דני מנסה לייצר מצב כאן לקיספרט, יש לשעה שעם האחוזים שלו לאחרונה זה דבר טוב לעשות, אבל קיספרט מחטיא את הזריקה הזאת, ואז דני מוריד את הריבאונד השלישי שלו בחלק ההגנתי. עוד התקפה עובר
עוברת ודרוזן לוקח עליו שלשה, משהו שדרוזן לא אוהב לעשות הרבה פעמים, וכאן דני שם את השלשה הזאת, שימו לב, מהכדרור, אחרי שדרוזן הולך עליו אנדר בחסימה, אבל השלשה הזאת מבוטלת בגלל ששימו לב שהעבירה של דרוזן נעשתה לפני שדני שם את שתי הידיים על הכדור ובעצם נכנס לאקט של הזריקה, ולכן העבירה נעשתה לפני וזה לא נחשב כשלשה ועבירה. השופט כמובן הצטער באופן פורמלי מול כל צופי המעקבדיה שהשלשה הזאת לא נחשבה עד שדני קלה אותה, וביקש מכולם כמובן לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ כמו שבדרך כלל שופטי NBA עושים. המשך דרוזן לקח זריקת חצי מרחק על דני, הכדור הזה הלך קצר והחוצה, כשעוד התקפה עוברת ודני מקבל כדור כאן על השלשה. שימו לב לאיך קובי ווייט מגיב להטיית זריקה שהוא עושה כאן, וזו דוגמה קלאסית למה יקרה ברגע שדני יהיה לו אחוזים טובים יותר מחוץ לקשת. כמה יפתחו לו נתיבי מסירה, נתיבי חדירה, כמה יהיה לו הרבה יותר קל גם בתור פליימייקר לשחק את המשחק. קובי ווייט הגיב בצורה אינסטינקטיבית לדעתי, כי אם הוא היה יודע שזה דני הוא לא היה קופץ, וכנראה היה מגיב אחרת. בהמשך דני חודר כאן לכיוון המרכז, ושימו לב שהוא עובר כאן גם את דרוזן וגם את קרוזו עם הצעד וחצי הזה, אבל משום מה לא מסתכל על הסל, מוסר את הכדור החוצה במהלך שיכול להיגמר באסיסט, אבל הכדור הזה של ברטון הולך קצר והחוצה. בהמשך בירידה להגנה, דני עושה כאן את העבירה הראשונה שלו על קובי ווייט שמסתיימת באנד וואן של ווייט. שימו לב שדני אמנם לא נוגע לו ביד הזורקת, אבל נוגע לו ביד הלא זורקת. לקראת סיום המחצית, הגנה נהדרת של דני על דמר דרוזן שקופה עליו איבוד כדור, הוא אפילו לא זורק את הכדור כי הוא לא הצליח להוציא אפילו את הזריקה לכיוון הסל או למסור לאף אחד. יופי של הגנה, איבוד כדור ופציעה של הצלם, ששימו לב שכאן אפשר היה לראות שיש לו אפל ווטש על היד. עכשיו, למה זה רלוונטי? זה לא, זה פשוט הזמן שלי לעצור שנייה את המסך ולבקש מכם לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן. אנחנו חוקים רק 2,600 עוקבים מלהגיע סוף סוף ליעד שלנו של 100,000, ומקווה לעשות את זה עד סוף השנה. ממש לפני המחצית, ברטון יכל למסור כאן לדני את הכדור הפינה, אבל העדיף לזרוק, ושם את הכדור הזה שקובע את תוצאת המחצית 52-49 לזכות שיקגו. בפתיחת הרבע השלישי, דני מוסר את האסיסט השלישי שלו כאן לקיספרט, ששם את השלשה ומוריד ריבאונד חמישי בהגנה אחרי החטאת עונשין של דרוזן, ובהמשך דרוזן לוקח עליו זריקה מחצי מרחק שצוללת פנימה. קופצים עוד דקה וחצי קדימה ודני משחק את הפיק אנד פופ עם פורזינגיס, שאמרנו היה על 0-6 מחוץ לקשת, הכדור הזה הולך החוצה, ובהמשך משחק את הפיק אנד רול עם פורזינגיס ששולח אותו לשתי זריקות עונשין. תקפה נוספת לאחר מכן, דני עם ידיים אקטיביות חוטף כאן כדור של דרוזן ומסיים את זה עם דנק בצד השני ועוד שתי נקודות. הרבה מאוד מהנקודות שלו הוא עשה היום רק מחטיפות ודברים שהוא מייצר דרך ההגנה, והוא בא על שכרו כאן עם שתי נקודות ודנק יפה. עוד דקה עוברת ודרוזן לוקח עליו כאן זריקה מחצי מרחק, הכדור הזה צולל פנימה, הגנה טובה, אין יותר מדי מה לעשות נגד זה, זה הקטע של דרוזן. פה בהמשך הוא מקבל מכה מהחסימה, השופטים מתעלמים ועדיין איכשהו דני מצליח לייצר שם דיפלקשן שמעיף את הכדור החוצה, וכאן שימו לב בהמשך שגודמן מחפש אותו, והכדור מגיע ישירות לאוהד של שיקגו שתופס את הכדור, מוסר אותו חזרה לדני, וכבר עכשיו יש לו יותר אסיסטים פוטנציאליים מאשר לרוי צ'ימורה במסירות שנמסרו לדני אבדיה עונה. כאן בהמשך זק לוין לוקח עליו זריקה קשה מחצי מרחק, הכדור הזה צולל פנימה. בעוד התקפה עוברת, דני מוריד כדור לפורזינגיס שמחזיר לו חזרה החוצה אחרי שמגיע הדאבל טים. דני חודר לכיוון המרכז, מצופף את ההגנה ומשאיר את הכדור לפורזינגיס שנותן לו כאן את האסיסט הרביעי שלו במשחק. עוד דקה עוברת ודני עם ירידה טובה להגנה, שוב עם ידיים אקטיביות וערנות לסיטואציה, חוטף כאן את החטיפה השלישית שלו, שבהמשך שימו לב לטאץ' גיבסון שעולה מהספסל ונותן דקות יפות, שם כאן שלשה מהפינה, אחלה גיבסון, אני חולה עליו כשחקן. התקפה לאחר מכן, זק לוין חודר כאן על דני והשופטים שורקים כאן עבירה נגד דני, וקיבל בזמן הזה הזדמנות להוביל קצת כדור, ושימו לב כאן איזה יופי הוא מנצל את זה עם האסיסט החמישי שלו לגפורד באוויר, וזה שדרמונד יוצא קצת יותר מדי גבוה, גפורד מניח כאן שתי נקודות יפות. בהמשך דני שוב מנסה ללכת כאן לכיוון הסל, הפעם על דונסומו, ומבקש כאן עבירה, השופטים לא השתכנעו ולא שרקו, ובסיום הרבע השלישי 81-80 לזכותה של וושינגטון, יתרון קטן קטן. בתחילת הרבע הרביעי, טאץ' גיבסון נתן תחושות של 2007 עם מהלך פוסט יפה, דני חוזר למגרש 7-0-2 בסיום המשחק, ושימו למה שיקגו עשתה כאן בדקות האלה של הרבע הרביעי, היא ניסתה להוציא אותו מהאקשן שלא ישמור על השחקנים המובילים. שימו לב כאן איך קרוסו מגיע בשביל לגרום לקיספר לעשות החילוף, ואז ישירות יוצא פשוט מהתמונה, מנסה ללכת כמה שיותר רחוק מהאקשן, ובמקרה הזה כמובן שהוויזרדס חייבים להביא עזרה לקיספר, כי הוא התקשה מאוד נגד שחקן כמו דרוזן. במקרה הזה זה היה עזרה רשלנית מאוד שהשאירה את זק לוין לבד לשלשה. קופצים התקפה קדימה ודני הולך נהדר אל הצבע ומסיים כאן סקופ פלייאפ שראינו אותו זורק כמה פעמים עוד לפני כן, אבל באחוזים נמוכים. הפעם הוא מצליח לשים את זה, מניח את זה יפה מאוד על הטבעת, וזה שתי נקודות יפות שלו. בחלק ההגנתי ראינו את שיקגו שוב ושוב מוציא אותו מהאקשן בשביל לבודד את לוין ודרוזן לשחקנים אחרים. כאן הם עושים עליו דאבל ובעצם לא עושים את הסוויץ', ושיקגו מנצלת את זה לשלשה פנויה מהפינה שצוללת פנימה. בהמשך דני הולך כאן חזק על דרוזן, אבל דרוזן מצליח לשים שם את היד ולהוציא את הכדור הזה נקי שנייה לפני שדני מניח את הלאפ. בהמשך הוא משחק כאן את הפיק אנד רול עם פורזינגיס, מוצא את קיספר בפינה הרחוקה, אבל קיספר דורך בקו, וכאן אני לא יודע איך לא שורקו תוקף על הדבר הזה. שימו לב איך דרוזן
כן, מרים את המרפק שלו לתוך הפרצוף של דני בלי שדני נכנס לו לתוך הטריטוריה. לדעתי זה עבירה תוקף ברורה, אני לא יודע איך לא שרקו על זה, אבל באמת אתם יודעים כבר מה היחס שנותנים לכוכבים בליגה הזאת, עם כמה שזה מעצבן מאוד לראות את זה הרבה מאוד פעמים. הוויזרד שהיו בפיגור קטן ניסו לחזור למשחק, פורזינגס החטיא את השלשה ובהמשך עשה עבירה על דה רוזן שנגמרה באנד וואן והעלתה את ההפרש ל-6. בזכות שיקגו, דה רוזן עוד בהמשך לקח כאן זריקה על דני שהולכת קצר. אני מזכיר, נתוני ההגנה יעלו באינסטגרם בסיום המשחק, וכאן דני עם חטיפה רביעית שלו שמסתיימת באסיסט שישי במשחק. קייל קוזמה שמוריד את זה לשתי נקודות, וכאן הגנה נהדרת על זק לוין שלוקח זריקה קשה, אבל הוויזרדס לא הצליחו לקחת ריבאונד וזה די סגר את המשחק. 115-111, הפסד נוסף לוויזרדס, והמשחקים הבאים גם הולכים להיות ללא ברדלי ביל, אז הם הולכים לחלוטין להיות מעניינים. המשחק הבא ביום שבת נגד אינדיאנה, אז חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולפתוח את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שעולה מעקב דיה. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.